כשמישהו מת, שואלים, אז מתרגלים לזה בסוף? זה מתקהה עם השנים. את חיה את החיים שלך, את לא כל היום יושבת וחושבת, אבל זה ישנו, זה תמיד ישנו לך. אבל כשמישהו נעלם, הוא נעלם. איפה הוא? זה לא שאת יכולה ללכת לקבר ולשים פרח, לשים אבן, לשים... לא, זה איננו. זה פשוט איננו. זה חוסר ודאות נוראי. כשאת לא יודעת שאין לך תשובות, איך הוא נעלם? איך? מאיפה הוא יצא? את זה אני רוצה לדעת. אומרים לי שהוא קבץ מהגדר. בן אדם מ-54, חולה אפילפסיה, גמלוני כזה. הוא לא יכול לקפוץ מגדר. בואי קצת נדבר על הנסיבות. אח שלי, אלי, הוא היה חוסה במוסד לאנשים עם מוגבלויות, ולפני 13 שנים הוא פשוט נעלם משם. והוא נחשב כנעדר, כי עד היום לא מצאו היכן הוא. את זוכרת את היום שהוא נעלם? כן. כן, זה היה יום שישי, יש לי עוד אח, הוא התקשר ואמר שאלי נעלם. מה הרגשת? מה חשבת? קודם כל זה הלם, כי מה זה הוא נעלם? זה מטלטל, כי את לא יודעת מה לעשות בעצם. אומרים לך שהמשטרה חיפשה ולא מוצאים שום דבר. זה קרה בעבר לפני שהוא נעלם לכמה שעות וחזר? קרה, בגלל שהוא היה חולה אפילפסיה, היו מוצאים אותו בבית חולים, כי מישהו היה... מוציא אותו ומביא אותו. חשבתי שכמו שקרה בפעמים קודמות, שהוא באחד מבתי החולים ואנחנו נמצא אותו והוא מיד יחזור. ולא קרה. ואז התחילה מסכת חיפושים יותר לעומק. ארגנו קבוצות של מתנדבים. אנשים הלכו בתוך היערות. אני הלכתי בשדה, בקוצים, במשך שעות. היית אופטימית? בהתחלה כן. אבל אחר כך כבר לא. עשינו כל מה שאפשר, ושום דבר. בעצם לא קרה. ניסית לדבר אליו? לשלוח לו אנרגיות? יש לי תפילה שאני חיברתי לעצמי, ותמיד הוא מופיע שם איפה הוא, ושאני מתפללת שנמצא אותו. כך או כך, שנמצא אותו באיזושהי צורה. מה התפילה? התפילה היא, קודם כל, אני מברכת על זה ש... קמתי בבוקר והכל בסדר, שהקרובים לי בריאים ושלמים ושכך יימשך, ושאני אמצא את אלי. וזה מופיע כל יום, זה לא משנה מה אני אגיד, מה לא, זה מופיע אם אני רוצה ולא. ועכשיו אני רוצה הפסקה. סליחה, לא היה בתכנון. לא, אין בעיה. איך היה הקשר ביניכם? היה קשר טוב. גדלנו משפחה מסורתית, עם משפחה חמה. הוא לא היה שונה. גם לא במראה, כי הוא היה ילד מאוד יפה. תמיד היו לו חברות, דרך אגב. תמיד הייתה לו חברה. והוא היה אומר מה הוא מרגיש, מה הוא חושב. היו ביניכם שיחות? תראי, הוא מאוד אהב שהיינו באים לבקר אותו. והוא היה מספר על העבודה שלו, וכמה הוא היה מאושר שהוא היה יוצא לעבוד. שיחות, כמו שאני מדברת עם מישהו שאת נפגשת כמו חבר שאת נפגשת איתו, או כמו כל בן משפחה. הוא מאוד אהב לחבק. אני מגיעה, אני מגיעה לחבק אותי. הוא היה חם כזה. אם הייתה לו משפחה, הוא היה איש משפחה מאוד טוב. פשוט היה איש טוב. אז עוברת שנה. ועוד שנה. תארי לי את המצב הזה. איך מתמודדים עם זה? לא מתמודדים. אין איך להתמודד. זה רק לחשוב. זה כל הזמן מחשבות. אני מנסה לחשוב למה הוא יצא משם. הוא יצא כי רוצה לראות את אימא. כן? את יודעת את זה? כן, אני יודעת את זה. כי אמרו לו שהוא לא יכול. הוא היה צריך לנסוע אליה למחרת. אם לא היו אומרים לו, והוא כן היה יוצא, אז הוא היה. הוא היה יוצא אליה בצורה מסודרת. ברור, כי הוא לא היה יוצא לבד, הוא היה יוצא עם עבודה סוציאלית. יש משהו כזה תמים בזה שהוא ברח כדי לראות את אימא? בעיניי יש משהו שקשור לנחישות.
פחות לתמימות שלו. כי הוא פחות היה תמים. הוא היה נחוש, הוא היה עקשן. הוא רוצה לראות את אמא. מה זה עושה למשפחה כשבן נהדר? תראי, אמא שלי נפטרה אחרי חודש וחצי. מההיעלמות? כן, בוודאי. היא פשוט עזמה עיניים, היא לא... שברון לב? כן. אז את חושבת, רגע, מה עשינו נכון? מה לא עשינו? מה יכולנו, איך היינו יכולים לעזור עוד? ולפעמים אני מאשימה את עצמנו, אולי אנחנו לא בסדר. זה גם אני. אבל אני מעבירה את זה, אני אומרת למה, מה עשינו רע? כאילו, ניסינו הכל, הוא היה במקום טוב. אבל המחשבה הזאת עוברת בראש, שאולי, אולי היינו צריכים יותר. לא יודע. מרגישה לפעמים אשמה. כן. ברור. רחל, יש איזה יום שאת אומרת לעצמך, אולי הוא כבר לא יחזור. אני חושבת שזה קרה אחרי 5 שנים. עד אז האמנתי שאולי, אולי הוא חזר בתשובה. כי גם את זה עשינו, נסענו לירושלים, לכל הישיבות שמה, לחפש אותו. מישהו אמר לנו, הוא נראה כמו הומלס בתל אביב, ליד התחנה המרכזית. נסענו גם לשם. לא הייתה פעם שנסענו ולא הסתכלתי ככה. ואני הסתכלת בצמתים לראות אם זה לא הוא. וכשהבנתי שהוא לא, הבנתי שהוא לא, הוא לא יחזור. היית מעדיפה שיגידו לך בוודאות הוא לא חוזר יותר, או שהתקווה הזאת בכל זאת? לא, אני היום, אחרי כל כך הרבה שנים, בהבנה שהוא לא יחזור. אבל אני רוצה שיהיה קבר, למשל, שיהיה לעלות. להדליק נר נשמה, אני מדליקה נר נשמה לאבא, לאמא, לאחותי. לאלי לא. הוא לא מת. מבחינתי. זה נשמע מאוד מטלטל, נכון. נפשית. אז מה עדיף? עדיף שיגידו, הוא מת. והנה, יש גופה. בסדר, אני אקבל את זה. אבל שיהיה. את לא יכולה לחיות כל הזמן עם חוסר ודאות. כי אולי הוא בכל זאת ישנו, אולי מישהו מתעלל בו, אולי מישהו לקח אותו ו... לא יודעת, עשה לו משהו. אני אומרת לך, מישהו יודע. מישהו יודע את התשובה. את חושבת על הכל, את חושבת על... אולי מישהו יושב לו במצפון והוא יגיד בסוף. אבל זה לא קורה בינתיים. אני מאמינה שזה יקרה. הלוואי. את יודעת כמה הוא היה שמח אם היו באים לפה מהמוסד הקודם שהוא היה בו. היו מזמינים אותם פה לבריכה. הבריכה של הקיבוץ. כן, פעם בשנה, עד היום באים מהמוסד הזה. את רואה אותם? אני הולכת לראות. למה את הולכת לראות? כי הם היו חלק ממנו. החברים שלו. המטפלות. זכרו אותו. וזכרו אותו לטובה. מתרגלים לזה? לא. אני יודעת שהוא איננו. אבל את בכל זאת... מקווה שאולי, אולי יהיה איזה נס. אולי.